ציר פילדלפי, כוחות צהל עדיין נלחמים במרחב מול שרידי חמאס. יצאנו מכרם שלום ועלינו על הציר. כמו שאתם רואים, זו החומה, זו הגדר שהקימה מצרים, בזמן שלמטה, בתת קרקע, עשרות רבות, מאות רבות של מנהרות. בתוך זמן קצר הגענו למעבר רפיח, שנכבש בתוך שעות על ידי חטיבה 401. כמו שאתם רואים, לא נשאר הרבה, אם בכלל, משהו מהמעבר. עד לאחרונה עוד שלטו כאן מחבלי החמאס מחטיבת רפיח ואישו את העמדות המנומרות האלו שעל הציר. כעת ההרס עצום, חלקיה המערביים של רפיח הפכו לארגז חול. כעבור 15 קילומטר הגענו לקצה הציר על הים בסמוך לעמדה המצרית שתיעדה את הביקור שלנו. מבט צפון על יציר החוף של עזה, ובאופק כבר ניתן לראות את אשקלון. כאן על החוף פגשנו את סגן אלוף דותן מלול, מגד 932, שמוביל את הלחימה. שלומך קודם כל. בסדר גמור, ממשיכים להילחם. התחלנו מהקצה, מכרם שלום. צריך להגיד שאת כל הדבר הזה עשינו ברגל. רגע, את מה ברגל? כל התנועה מכרם שלום ועד לפה, למקום שאנחנו עומדים עכשיו, הצקג עשה ברגל. גדוד 932 הלך רגלי את כל 14-15 קילומטר של פילדלפי. חד משמעי, עשינו את זה בשלבים, נכנסנו פה בחושך, ויש על האור, אנחנו נעמדים מול חוף הים, ואנחנו בעצם מסתכלים על כל הדרך שעשינו. כל עוד בלבב בנימה. מסתבר שלגדוד 932 חיבה גדולה מאוד לחופים של עזה. נדמה לי שזה לא החוף הראשון של עזה שאתם סוללים אותו ברגליים. נכון, התחלנו עם בעצם את התמרון, התחלנו בחוף זיקים, ועברנו בעצם את כל צפון הרצועה. להגיע לפה לחוף מבחינתי זה גם סגירת מעגל. רבים בישראל הטילו בספק את ההכרח שבפעולה צבאית נגד החטיבה האחרונה של חמאס. הלוחמים סבורים אחרת. בקצב של התמרון, בקצב של ההשמדות, והקצב של הטיפול בבתת קרקע, חושב שהוא חסר תקדים, וכל מי שאומר אחרת הוא פשוט לא נמצא פה. אז אני שמח שאתה נמצא פה, שתוכל להעביר את זה גם אחורה. אני יכול להגיד לך, כמי שמסתכל להם גם בלבן של העיניים, ראינו מחבלים נכנעים, מרימים ידיים, ראינו מחבלים תשושים ועייפים. תגיד לי את האמת, כמה אתה עייף? עייף? עייף זה מושג שאנחנו לא משתמשים בו. המסר של מגד 932 ברור לחלוטין. עכשיו זה מלחמה על הרוח, מי נשבר ראשון? ואני יכול להבטיח לך שזה לא יהיה אנחנו. אנחנו לא רוצים להעביר את הבעיה לבאים אחרינו, אנחנו נטפל בה עכשיו. זה הדור שלנו, זה התור שלנו, ואנחנו נטפל בבעיה. מסתבר שתשעה חודשים של לחימה מחדדים את ההבנה שמאחורי כל סגן אלוף מצליח למעשה עומדת אלופת עולם. אני לא בטוח שאתה הגיבור היחיד בסיפור הזה. קודם כל, הגיבורה המרכזית פה זאת אשתי, שהיא כל התקופה הזאת גם עומדת מאחוריי וגם פועלת בתוך הגדוד. טוב, עכשיו אישית אתה חייב לעזור לי. איך אנחנו אומרים לכם תודה? התודה שלכם זה שעם ישראל ימשיך ללכת בימי שישי לבתי קפה ולמסעדות ולבתי כנסת. זה בשבילי התודה הכי גדולה שיכולה להיות. ושאני רואה את זה קורה, אני לא אומר שכחו אותנו. אני אומר אנחנו מאפשרים את זה, וטוב שכך. המינימום שאני יכול לעשות זה ללחוץ לך את היד. ולהגיד לך תודה רבה גדולה בשם כל עם ישראל. תודה רבה, תודה לכם. אי אפשר לדבר על חטיבה 401 מבלי להזכיר את סמח"ט ב'. מה שלומך שלום? ברוך השם, זכות גדולה להיות פה. זכות גדולה לגעת בשוליים של הגיבורים האלה. תשעה חודשים. תשעה חודשים של גבורה, תשעה חודשים של אחדות. ממש נפעם מהגבורה, נפעם. מהדור הזה. החושך יורד על פילדלפי, אנחנו יוצאים לפגוש את הכוחות שכבר נערכים למתקפה הבאה. אנחנו שומעים פה כל מיני רעשים ברקע, הנה עוד אחד. כן, אנחנו עכשיו נערכים לקראת יציאה להתקפה. אנחנו מתחילים את הפעולה מהלילה, נמשך לבוקר וזה ייקח בערך 24 שעות. מפעילי הרחפנים בגדוד אחראים לעובדה שמחבלים רבים חוסלו מבלי לדעת איך זה נופל עליהם. פעם אמרו מחשב לכל ילד, עכשיו זה רחפן לכל חייל? לא לכל חייל, אבל בתפוצה רחבה מאוד. על מפעילי הרחפנים, מפקד סרן רוני מ"פ מסייעת. הרחלנים פה בגדוד מספרים שיש איזשהו סטארט-אפ. סטארט-אפ שלי זה בטוח לא. היתרון שלי שזכיתי ללמוד וליישם ולהביא את זה אלינו. אנחנו בפלוגה שלי, אנחנו נצלים את היתרון ואת האמצעים, ויודעים להיות העיניים של הגדוד במקום שהם לא רואים.
וככה גם לשמור על כוחותינו וגם להכות באויב בצורה שהוא לא יודע מאיפה זה מגיע לו. הפעולה ברפיח עומדת להסתיים, ו-932 כבר נערכים לאתגר הבא. כמה יוצא לך להרהר, שלא להגיד להתכונן, לאירוע צפוני? קודם כל אנחנו חושבים על זה המון, השיטה היא תהיה אחרת, אבל האנשים זה אותם אנשים, והלוחמים זה אותם לוחמים. ואם יש לנו רוח כזאת, אז בטוח זה לא מטריד אותי גם לא להגיע ללבנון. מי שיודע שגדוד 932 הוא גדוד של הרעיות, שיקח צעד קדימה. מי שבטוח שהוא סומך על החברים מהמחלקה להילחם לצידו, שיתקדם צעד קדימה. בדרך הביתה עוד חיפשתי מילות תודה. בינתיים, כמו כולנו, אני מסתפק בתפילה.